שאילתה של חבר הכנסת משה זלמן פייגלין. גברתי השרה, אבקש שתעלי לדוכן ואני אזמין את חבר הכנסת השואל מיד. חבר הכנסת משה זלמן פייגלין, רשות הדיבור שלך. שאילתה מספר 45. גברתי השרה, לפני כחודש פרסם משרדך נהלים חדשים ומחמירים המונעים מעשרות אלפי חולים לקבל טיפול שהוכח כיעיל בקנאביס רפואי ופוגעים באלפי חולים שכבר אושר להם טיפול בעבר. רצוני לשאול: 1. כיצד כשרת הבריאות את ממלאת את חובתך לאפשר לכל חולה לקבל את הטיפול הראוי לו? תודה. תודה לחבר הכנסת משה פייגלין. תשיב השרה. כן. מאוד מאוד מעריך אותך, אבל אני חייב לומר שהתשובה שלך מאכזבת בצורה בלתי רגילה. משום שהאמת היא בדיוק הפוכה מכל מה שאמרת. מדוע חולים, לעתים סופניים, שסובלים בצורה שלא תתואר, ואת יודעת את זה כי הם מול ביתך, מדוע בנוסף למחלתם הם נאלצים לשבות רעב כשבוע מול הבית שלך? הכל נפלא, הכל הרבה יותר טוב, מה פתאום עכשיו החליטו לשבות רעב? זה מגוחך. את אומרת שאת לא רוצה שנושא הטיפול בחולים יהפך לבן ערובה לצורך הכנסת הלגליזציה בדלת האחורית. אבל מה שקורה באמת הוא בדיוק הפוך. בדיוק הפוך. כדי לשמור על הקנאביס מלהגיע לציבור הרחב, מונעים אותו מהחולים. זאת בדיוק המציאות. הסעיף שכרגע יקראת בתקנות החדשות, את תקראת אותו, אני לא צריך לחזור עליו, למטופלים בתחום הכאב, המשמעות שלו היא שקודם נרעיל אותם, לפחות במשך חצי שנה, בחומרים הרבה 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 יותר קשים וממאירים וממכרים מקנאביס, ואחר כך, בשלב האחרון, שכבר יהיו על הקרשים ממש, אם תעבור שנה, ניתן להם להשתמש בזה. ומה אם הוא הולך למות בעוד שנה? וזה הדבר היחיד שיכול לאפשר לו איזה שהם חיים תקינים בתקופה שנותרה. ובכלל, מה פתאום שפקיד, ולא משנה אם הפקיד הזה אני מאפשר לך להמשיך את השאלה בגלל החשיבות של הנושא, למרות שצריך לצמצם את השאלה, אבל באמת הנושא הוא חשוב מאוד ולכן אני מאפשר לך את השאלה. ובכלל, אם רופא מקצועי שמכיר את המטופל לא יושב במגדל השן בירושלים מאחורי סעיפים ופקידים, אלא באמת פגש את החולה ואמר וחתם, הוא צריך טיפול בקנאביס. מי אני, מי את או כל פקיד אחר שמתיימר לתת מזור? הוא משרד הבריאות, הוא נועד להבריא, לא להיות שוטר כנגד חששות אחרים. הוא נועד להבריא. מי אנחנו שנאמר לא, על אף שהרופא פסק, כן, החולה הזה שאני מכיר אותו ושאני בדקתי אותו צריך את התרופה הזאת, אני אגיד לא? זה משרד בריאות או משרד משטרה? מה אנחנו? גברת רגב, אני חושב יאסר ערפאת שהוא אומרת הוא טרוריסט, הוא קיבל פרס נובל לשלום, אני לא מציע, לא לחברת הכנסת רגב ולא אנשים כמוה להכניס האף שלהם ברחובות שלנו ובשכונות שלנו. ברחובות שלכם והשכונות שלכם נמצאת במדינה יהודית ישראלית דמוקרטית. ג'נאים שיאסר ערפאת אחראי לרצח יותר יהודים מכל אדם אחר, יותר אזרחים ישראלים ויהודים מכל אדם אחר מאז היטלר יימח שמו. נכון, גם זה נכון לבושתו של ארגון הפרס הנובל. סגנית השר, בבקשה, סליחה שאני עוצר אותך, חבר הכנסת דוד אזולאי ביקש גם הוא להוסיף שאלה, פשוט תעני אחר כך לכולם יחדיו. בבקשה, חבר הכנסת אזולאי. אתה צודק. אדוני היושב-ראש, אני מודה לך על כך שאתה מאפשר לי לשאול את השאלה, ורציתי לשאול... פשוט לחזור אל תחום השפיות. אני שואל את סגנית השר, האם כיום ישנה איזו סנקציה כנגד ראשי רשויות שלא מבצעים את החוק לקביעת שמות ברשות המקומית שלהם? אנחנו עוברים לדיון הבא. התגברות הטרור ביהודה ושומרון. הראשון לדבר חבר הכנסת משה זלמן פייגלין. לאחריו יעלה חבר הכנסת ניסים זאב, למי שלא שמע. יש לך 3 דקות.
גברתי יושבת-הראש, אני אנצל את ההזדמנות ששרת הבריאות כאן כדי לגנוב 10 שניות עוד מהנושא הקודם ולומר שכלקוח כבד, לצערי הרב, של מערכת הבריאות, אני חייב להעביר מכאן באמצעותך, גברתי שרת הבריאות, את תודתי למערכת הבריאות על טיפול מדהים ומסור. ועכשיו לנושא שלי, שעליו ביקשתי לדבר. עמד כאן קודם לכן השר לביטחון פנים והגדיר גרפיטי שלא ברור מי ביצע אותו בכפרים ערביים טרור, לא פחות ולא יותר, כתובות על הקירות כסוג חדש של טרור. הוא גם קרא, מנה את המקרים הללו ומנה למשל את הכפר טובה זנגריה כאחד המקרים שבהם בוצע הטרור הזה, ולא ידע שראש הוועדה הקרואה בכפר עצמו הודה בפה מלא שמדובר בתוצרת עצמית של תושבי הכפר עצמו, ובכן אף אחד כבר לא יודע אם מדובר ביהודים או בפרובוקציה של ערבים. אני משוכנע שבדרך כלל מדובר בפרובוקציה, אבל כמו במקרה של מוחמד דורה, מדינה שלמה כבר עסוקה בלהפנות כלפי עצמה אצבע מאשימה, והנה כולנו זורקים עוד ועוד דלק על מדורת ההלקאה העצמית הזאת. אז בואו נדבר קצת על הטרור האמיתי שמתחולל כרגע ביהודה ושומרון. אנו עדים לאובדן עשתונות מוחלט של ממשלת ישראל וזרועות הביטחון בכבישי יש"ע. זריקות אבנים ובקבוקי תבערה הפכו לעניין שבשגרה. בקבוקי תבערה, רבותיי, לא כתובות גרפיטי. כולל בצירים מרכזיים כמו 443 מתל אביב לירושלים. אשתי שהייתה במקרה באוטובוס על הציר הזה, אתמול בלילה האוטובוס חטף סלע, אבל למי אכפת? כולנו דנים באיזה גרפיטי באיזשהו כפר, כולנו רועדים מהטרור ההוא. מי שלא מסוגל לטפל בזריקות אבנים, רבותיי, חברי הכנסת, לא מסוגל לטפל בגרעין האיראני. חוסר האונים הזה שואב בדיוק מאותו מקור ומיד אסביר. זאת כבר לא השערה פילוסופית. זהו הלקח הפשוט של 25 השנים האחרונות. כל אבן ביש"ע היא הפרומו לטיל שהנחת בתל אביב. האין עונות מול זורקי האבנים מתורצת בעקרונות מוסריים כביכול. אין שקר גדול מזה. תשאלו את התינוקת אדל חיה שמפרפרת בין חיים למוות מפגיעת אבן בראשה. כן רבותיי, לא גרפיטי לא מזוהה באיזשהו כפר, תינוקת שחטפה סלע בראש ומפרפרת בין חיים למוות, וגם אם תישאר בחיים. רבותיי, אני גברתי שרת הבריאות יודע מה פירושה של פגיעה בראש. או תשאלו את אהרון זלטקין ואחרים שגולגלותיהם נופצו בסלעים ואבנים, תשאלו אותם שיסבירו לכם את משמעות אמרת חז"ל, כל המרחם על אכזרים סופו שיתאכזר אל רחמנים. האין-אונות הזו מקורה באובדן תחושת הצדק. מכיוון שתמו 3 דקות, אני אשמח מי שמפנה, אני מיד מסיים, מי שמפנה את גבו אל סלע קיומנו בארץ הזו, אל שורש השורשים, אל הר הבית, מי שנותן בפועל את הריבונות בהר לאויב הערבי, מוצא עצמו חסר יכולת להצדיק את עצמו ולהתגונן בכל מקום אחר. יש כאן עוד מישהו עדיין שלא מבין שאחרי האבנים הוא הבא בתור, יהא ביתו אשר יהא. אני מאוד מודה לך גברתי יושבת-הראש. תודה לחבר הכנסת פייגלין. תודה רבה. עמדה נוספת לבקשת חבר הכנסת פייגלין. יש לך דקה. אדוני סגן השר, אני שותף לדעתך. לא בטוח יש לו עמדה נוספת, אבל אני לא בטוח. מותר לשני חברי כנסת על פי התקנון. אני לא זכאי? להביע עמדה נוספת? המזכירה אמרה שאינה זכאי, אבל כבר נתנו, אז אולי נאפשר זאת בכל זאת. נהיה הוגנים ונאפשר זאת. לא נלחם בתקנון, בתור סגן יושב-ראש הכנסת, אני ודאי נשאר נאמן לתקנון. מי שמציע לא יכול. אבל הרווחתי מן ההפקר. בכל אופן, אני מבקש לומר שכפי שאמרת, הבעיה היא לא חוזקו של צה"ל ויכולותיו, הבעיה היא רוחו של צה"ל, ולכן אני לא חושב שהמקום הוא ועדת החוץ והביטחון, או המליאה עצמה, או ועדת הפנים. אני מציע את ועדת הפנים לדיון בנושא. אין כאן בעיה של כוח, יש כאן בעיה של צדק, אובדן
אובדן האמונה בצדקת הדרך. אפילו ועדת החינוך הייתה מתאימה יותר מאשר ועדת החוץ והביטחון. תודה.